תוכניות של שיחות עם מאזינים. למי שיש מסרים חשובים להודיע לאומה, יש תוכניות אחרות שנועדו לכך. זוהי תוכנית לשאלות, אבל שאלות אמיתיות, לשאלות שרוצים עליהן תשובות, לא לנסח הודעה ולהגיד, האומנם כן, אלא שאלות. וכל ניסיון לומר דברים יידחה, כי התוכנית מיועדת לשאלות. את התשובות עונה זה שישימו אותו פה מאחורי המיקרופון. ועכשיו לדברי הפתיחה שלנו שאולי יתארכו מעט. אמנם דיברתי בשעה 8 במהדורה המרכזית, שיחה עם ידידי אבי ממרן, שתמיד הוא שואל כהלכה ומאתגר, והשיחה הופכת להיות לשיחה אינטלקטואלית מעמיקה. הפעם אני רוצה להגיד את הדברים ודברים נוספים בצורה לא של שיחה, אלא של דברים שנאמרים מן הלב ומן הדעת. מי שמיועד להיות ראש ממשלה, מר בנט, שמע את דברי הכאב שהביאו הנציגים החרדים, והגיב בצורה, הייתי מגדיר, ילדותית מאוד, כשאמר, אתם אומרים את זה בגלל שאתם פוחדים בוועדת חקירה של אסון מירון. יש לשאול, האומנם עד כדי כך נמוכה האינטליגנציה של מי שמייעד את עצמו, מטעם עצמו, להיות ראש ממשלה בישראל, בתקופה כל כך, כל כך, כל כך מורכבת, האם הוא באמת לא מבין שיש עוד סיבות להתקומם כנגד המעשה שהוא עושה והצעד שהוא עושה, חוץ מאשר, לא יודע איך הוא הגיע, מאיפה זה בא לו, עניין של חוששים מוועד אחת החקירה של מירון, זהו, לנגח, זהו, אתה אמרת עליי, אני אגיד עליך, זאת הרמה, האם לא יצאנו מגן הילדים? האם באמת הוא לא מבין שיש סיבות למה נציגי ציבור הדואגים לתורת ישראל ויישומה בקרב ההמונים שאינם באי בית המדרש כואבים? האם הוא לא מצא שום דבר? האם אי אפשר להגיד עליו כך עונים את המעוקות? מכיוון אם באמת האינטליגנציה שלו כל כך נמוכה שלא מבין את זה, אז אינני יודע איך באי הבנה כזאת הוא הולך להיות ראש ממשלה, אז אני רוצה לעזור לו. כמו שאני לא חושד אותו שהוא עשה את זה מתוך קטנות הדעת עד כדי כך, אז אנחנו נוטים לדון לכף זכות ובאמת חוסר הבנה, אז אני אעזור לו. אולי זה יעזור לו בהמשך. אני אתן לו כמה וכמה סיבות מבין מיני רבות שהנציגים החרדים הגיבו כפי שהגיבו בחריפות רבה נגד המעשה שהוא הולך לעשות. קודם כל אנחנו צריכים להדגיש שהאיומים התחוקתיים והכלכליים לא באמת מפחידים. כאילו בכוח יגבר איש, הפוליטיקה היא לא הכל, הפוליטיקה היא שום דבר באמת. הרי לב מלאכים ושרים בדייד השם, והקדוש ברוך הוא יגלגל את הדברים בכיוון שהוא רוצה, והטוב, השם הטוב בעיניו יעשה. כך מאמין כל מי שמאמין, זה לא גורם מזה שהנציגים שנשלחו צריכים לעשות את מירב ההשתדלות, ואנחנו צריכים לעשות את מירב התפילות, בכיוון הנורמלי. אבל, למרות שהעיסוק בפרשנויות ותחזיות, מה יהיה? זה בזבוז זמן, בזבוז זמן נטו, כי הרי כולם יודעים שברגע אחד הכל עשוי או עלול להתהפך. ישועת השם כערף עין, וכערף עין הכל חלילה מתהפך לכאן או לכאן. הדבר היחיד שיעיל זה ללמוד מהתנהגותם של אנשים עם מי יש לנו עסק, ולנסות להבין מעט את משמעותם היהודית של האירועים. אז קודם כל, למדנו להכיר את המציאות ואת האנשים הפועלים, כולל אלה שדואגים לנו, מאוד דואגים לנו. יותר מזה, למדנו להכיר את יסודותיה של המדינה שאמורה הייתה להיות מדינת היהודים, את גמישותה של המערכת, ועד היכן המערכת הדמוקרטית עליה מושתתת מדינת ישראל עלולה לרדת מבחינה יהודית ומוסרית. לא מדובר עוד במצוות התורה המיועדות לעם היהודי בלבד. הרי מדובר בערכי מוסר כלליים שהם חלק ממה שקיבלו על עצמם בני נוח, שכך הגמרא בחולין דף נ"ב עמוד ב' אומרת,
30 מצוות קיבלו עליהם בני נוח, אומרת הגמרא, ורק 3 הם מקיימים. ואחת מהן זה שהם נזהרים מהדברים המכונים תועבה בגמרא, בתורה, באותם פרשה, פרשת החימות, שנבחרה להיקרא ביום הכיפורים אחר הצהריים. והם לא כותבים כתובה במערכות שהן מכונות משום הנישואין שאינם תקינים על פי תורה. אמנם בעולם הנאור במרכאות עושים זאת כיום, אבל מי שאמור להיות אור לגויים הופך להיות כגרועות שבאומות מזווית ראייה של התורה. וזה קורה כשבראש עומד אדם שטוען שהוא דתי, שומר מצוות, בשר מבשרה של הציונות הדתית כהגדרתו. האם הוא מעולם לא היה ביום הכיפורים אחר הצהריים בתפילת מנחה? האם הוא לא שמע מה שקוראים שם בתורה? אלא מה? אומרים שיש לו זכות וטו. נו, באמת. קודם כל, הזכות הווטו שלו איננה שווה כלום. כי יחד עם זכות הווטו קבעו שאם הממשלה טיפול, בגלל הצעת אימון, הוא לא יוכל לחיין בשום מקום כסגן שר. מלא הוא עזוק לרצות שהממשלה הזאת תמשיך להתקיים. ועד כמה הוא רוצה בזה שהוא יהיה בעל משרה, הוא כבר הוכיח כל הדרכים קשורות לזה. ומילא, ספק גדול אם אי פעם הוא יפעיל את זכות הווטו הזאת. נתנו לו זכות וטו וגרמו שהוא לא ירצה להפעיל אותה לעולם. ב', גם אם הסעיפים הללו לא יצאו אל הפועל לעולם, אני מניח שלא יצאו, כי הרי בסך הכל יש להם 61 אנשים, ויהיו כמה צדיקים בסדום שעד כדי כך לא יידרדרו, ויתחברו אל האופוזיציה כדי להפיל אותם. אבל עצם העובדה שבמדינת היהודים יש אפשרות שדבר כזה יעלה ויחתם כהסכם קואליציוני, זה דבר שבוודאי ובוודאי, במציאות כזאת, מדינת ישראל, ועוד, שבהסכמים הקואליציוניים תימחק צורת השבת בפרסיה של ארץ ישראל, וכאמור, גם אם לא יישמו את זה, הרי הדקלרציה חשובה פה. במציאות זאת ברור שאיך יעלה על דעתו של מישהו להגיד שמדינת ישראל יכולה להיחשב ראשית צמיחת גולתנו. אלא מה יבוא ויגידו, כמו שאמרו בתקופת ההתנתקות, זה ליקוי מאורות, זה ירידה, אחר כך תהיה עלייה. צריך להסביר דבר מסוים לעומק. אם מדברים על גאולה, זה דבר, על ראשית גאולה של אחרית הימים, זה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת. הנה האדם הראשון לפני החטא היה מושלם, אבל היה עלול לחטוא. היה לו בכוח לבחור לחטוא. הוא בחר בזה. במעמד הר סיני חזרו למצב של אדם הראשון לפני החטא, אבל זאת עוד לא הייתה גאולה. למה? כי הם עוד היו עלולים לחטוא. כשתגיע הגאולה, כל הישג שיתקבל לא יכולה להיות ממנו נסיגה. זה לא משנה מה יצא בפועל מכל האיומים. עצם העובדה שבמדינת ישראל המערכת החוקית מאפשרת לכאלה שקרנים ובזויים לשלוט ולהחל את מה שמכנים חוקים ומכנה חוקים אשר לא טובים, מידע שאנחנו רחוקים מאוד ולא בכיוון אפילו של מה שאנחנו מכנים גאולה, כי אנחנו מצפים מגאולה הרבה יותר. לא בגלל שאנחנו לא מעריכים את מה שקורה בעצם העובדה שחזרנו לארץ ישראל, ואנחנו כואבים את אלה שהורסים אותה בידיים ומסתכנים בבלו תקיע הארץ אתכם, שנאמר ישירות על הדברים הללו שכתובים בהסכמים הקואליציוניים, אבל אנחנו מצפים מגאולה הרבה יותר. בהקשר לזה, אני אקריא קטע קצר שכתבתי היום והכנסתי אותו בתור הודעה בדף הבית של האתר החדש שלנו. אנחנו איננו אנשי מצעד הדגלים. בוודאי שלדעת רבותינו אין מקום לערוך מצעד כזה עם צופים מראש שהוא עלול לגרור בעיות. אך במצב שנוצר לבטל את המצעד בכל רעש גדול בגלל איומי החמאס, כשברקע כל תרועת הניצחון של השמאל וממשלתם, הרי בכך מזמינים עוד ועוד סחטנות. וגם זה אולי בכלל
אין פודים את השבועים יותר מגדי דמיהם, וכמובן אינני קובע במסמרות, אני רק מלא שאלה שתשובה עליה צריכה לבוא אל פתחי גדולי הדור. והרי למה אין פודים את השבועים יותר מגדי דמיהם? כדי לא לפתוח פתח לסחטנות נוספת. ובמיוחד שאת מצוות התועבה עשו בכל מחיר, ומצעד זה ייגנס בגלל איומי החמאס, מה שאומר שאיומי החמאס משכנעים אותם יותר מאשר אימי התוכחה, שעל דברים אלה נאמר, ולא תקיע הארץ אתכם בתמאכם אותה. יש בכך העצמה של חילול השם. אבל באווירה בה הסחטנים, דוגמת ראש הממשלה מיועד, ששחט את כיסאו מחבריו, מועלים על נס, אין כל סיבה שלא ייתנו לחמאס לשחוט. את המחיר של שני אירועי הסחיטה ישלמו האזרחים. ברור שאנחנו נמצאים בתקופת עקבות משיח, כשכל הסימנים מתגשמים, ושניים מהם התחדדו מאוד. הסימן הראשון שהתחדד, זה החוצפה תגדל ותגדיל. וזה מאוד מעניין, בגמרא כתוב, חוצפה יסגה, י' סמר ג' א', אבל הגמרא לא מנוקדת. אז אפשר לקרוא את זה בהפעיל, החוצפה תגדיל, יסגה, אפשר לקרוא את זה בנפעל. החוצפה, סליחה, במניין קל, החוצפה יסגה, כלומר, חוצפה תגדל. וכדי לא להיכנס לספק, שני הדברים מתקיימים מול עינינו. רק חוצפה במינון גבוה מאוד, שנאמרת על עשיר יענה הזאת, יכולה לעלות במוחו של אדם, שלא קיבל כל הכרה, ורוצה להיות ראש ממשלה, וסוחט את כולם להגיע לשם. גם צורת הדיבורים שהוא דיבר, כלפי אדם המבוגר ממנו ב-20 שנה, הרי הוא אפילו עוד לא בן 50, עשיר במעס יותר ממנו, והוא זה שהכניס אותו למערכת הפוליטית, הסגנון שבו הוא דיבר עליו, זו גם דוגמה לחוצפה יסגה. ב', אויבי איש אנשי ביתו, כמו שאומר הפסוק, ואומר מה המכות האלה בין ידיך, ואמר מה המכות האלה בין ידיך, ואומר אשר הוקיתי בית מאהביי. כמה אהבנו את האנשים הדתיים האלה, ועוד כשמדובר במי שהעיד על עצמו שהוא חוזר בתשובה, וכיצד אנשי הבית הזה הפכו לאויבים, כולל מי שהיה פעם בבית היהודי. מר בנט, שלא מפסיק לנסות לאחוז עיניים, ואין ספק ששיקר לבוכה, והוא מודה בזה, ושהוא ושאר הסנצ'ופנצ'אים שסביבו, חוזרים על המנטרה, בעוד שנה תבינו, כאילו מדובר באנשים מרוממים, מרוממים מעם, שמדברים אלינו מלמעלה למטה. אתם פשוטי העם, לא מבינים את המהלכים המרחיקים לכת, המרחיקים ראות. הוא מנסה לאחוז את עיני הציבור החרדי, הוא מגלה בכך את בורותו ואת הפטרוניות שלו, ובהתנשאות שהוא מתנשא עליהם, הוא אומר שהוא ידאג לצורכי הציבור החרדי, שהרי גם החרדים רוצים בתי ספר ממלכתיים, והכפיל שלו, הוא והכפיל שלו, יאיר לפיד, ינהגו לחינוך ממלכתי חרדי, לעידוד היציאה לעבודה. ליברמן לפחות אמר, ברור את מה שהוא חושב. הוא מעדיף את החרדים במזבלה, והאמינו לי, טוב מאוד להיות במזבלה, יותר מאשר במערכת הפוליטית, ויותר מאשר בממשלה של המערכת הפוליטית הזאת. אלה מעליבים אותנו יותר. מי אתם שתדאגו לנו? אם אנחנו נרצה לצאת לעבודה, אנחנו נדאג לעצמנו. אם אנחנו נרצה חינוך כזה או אחר, אנחנו נעשה את זה בעצמנו. הרי אם משרד החינוך יורה ללמוד גמרא, תהיה בעיה, כי אולי נצטרך להחליט להפסיק. מה שאתם, אנחנו הפוך. אתה תלמד אותנו, אתה תעזור לנו. מי אתה בכלל? חוצפה כעת כלפי גדולי הדור. חוצפה יסגה. יש שמאמינים שיש בזה דבר טוב.
שתם עידן האשמות בדבר הסחטנות החרדית, לאלה מצפה אכזבה. נכון אמנם שמעולם לא הייתה בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית סחטנות חצופה כמו זו שראינו מול עינינו, ומעולם לא נכנעו מטעם אותה הסחטנות עצמה למר מנסור אבס ודרישותיו הדרקוניות, ורואים אנו כיצד מתגשם את המשנה בפרקי אבות, על דעתף תתפוך. אולי הם הבינו שהסוחט מן הסחטן פטור. ואם כך, איך יהיה להם פנים לגאור בחרדים על שסוחטים כביכול כמה פרוטות? עלינו להרגיע את אלה ולומר, יהיה להם גם יהיה את החוצפה. אותם אנשים שסוחטים בלי בושה יאשימו את הציבור החרדי ואת נציגיו בסחטנות. אל תדאגו. לגדעון סער אנחנו נגיד. נקמנות מהסוג שהוא דבק בה איננה תכונה יהודית, כמו שכתוב, והגבעונים לא מבני ישראל המה. אנחנו לא יודעים את מה טיב הפגיעה הקשה שפגע בו מר נתניהו, שנוכל לשפוט, אבל מדוע הוא מעניש את כל האחרים? אם הוא צריך לנקום, למה הוא מוריד יחד איתו את כל האחרים? הרי אינו אומר שכולם פסולים. הרי אם נתניהו היה פורש באופן סופי, הוא היה רץ לשתף פעולה עם כל מנהל אחר מהליכוד. למה הוא נותן יד לכל אותם דברים מסמרי שיער שנחתמים בהסכמים הקואליציוניים, שגם הוא חתום עליהם? מאידך יש גם ללמוד מהשנאה הרחבה כלפי בנימין נתניהו. מר בנימין נתניהו, איך קרה הדבר שכל כך הרבה מאלה שעבדו ממחיצתו, פיתחו לפניו שנאה קופתולוגית? על גדולי ישראל מספרים תמיד שהיחס שלהם לאנשים קטנים, לילדים ולתינוקות, למשרתים ולגלונים, היה למופת. אז באמת, אין לנו על מה להישען. אלא על אבינו שבשמיים. גאולת ישראל זקוקה למשהו יציב יותר, יצוק יותר, שלא מאפשר חריקות מן הסוג הזה. ובעניין התקציבים שכל כך כל כך מנסים לשכנע אותנו לבכות עליהם, הרי כל התקציבים נצרכים למדינה יותר מאשר לנו. כי כמו שאמר, אמרתי את זה במהדורה המרכזית, מרדכי אומר לאסתר, כשכל העם היהודי מאוים בלהשמיד, להרוג ולאבד, והיא האישה המוגנת ביותר בעולם, כל היחידה להבטחת אישים של אחשוורוש, יחידה טובה, יחידה לא כמו היחידות שלנו, היא מנעה את הרצח של המלך, שלא כמו אצלנו, עומדת להגן עליה, ואומר לה מרדכי, אם החרש תחרי שלי את הזאת, אנחנו מוגנים, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת בסכנה, את ובית אביך טוב וידעו. וכך סיפר הרב יהודה עדס, הגאון יהודה, רבי יהודה עדס, איך הוא הצליח להשיג כסף לבנות את הבניין הראשון של ישיבת קול יעקב. הייתה לו פגישה עם פנחס ספיר. אני שמעתי את זה ממנו בעצמו, הוא סיפר את זה, אני שם בחוג מצומצם משפחתי כזה, וגם אני הייתי שם. הוא אמר, הוא באתי לפנחס ספיר, שר האוצר דאז, שר האוצר המיתולוגי, כמו שאומרים היום. הוא מאוד מהר, אמרתי לו, דקה אחת יש לי להציע לך עסקה. הרי אתה יודע, אתה באת מפולין, אתה באת מרוסיה, מהעיירות שם, אתה מבין. אתה ממזרח אירופה יודע הרי שאתה תשרף בגיהנום. אז אני רוצה לעשות איתך עסקה, למכור לך ונטילטור. שואל אותו מתחס ספיר שבין בדיוק למה הכוונה. כמה עולה הוונטילטור? הוא אומר לו, מיליון לירות. הוא אומר, קיבלת. וכך נבנה הבניין הראשון של ישיבת קול יעקב המעתירה. הם הבינו מה באמת מחזיק אותם. עד כאן הדברים, בהמשך אחרי הפסקה, 03-593-93. עכשיו איתכם, על הפרשה ועל השבוע, עם הרב מרדכי נויגרשל. מרדכי דוד איתי.